שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בציונים, בגיליון הציונים הכולל, הסופי של קורס קיים. אני מקליק על ציונים בתוך משבצת הניהול. שימו לב, זה גיליון הציונים. מופיעות פה הפעילויות השונות עם הציונים של התלמידים. והציון הסופי, כפי שחושב על ידי שיטת הצבירה שקבענו. ציונים אשר מסומנים בצבע כלשהו, במקרה שלנו צבע חום, הם ציונים אשר עודכנו בצורה ידנית בגיליון הציונים עצמו. ציונים שלא צבועים בצבע, למשל הציון הזה, אלה ציונים אשר הוזנו בפעילות עצמה, על ידי המורה אשר בדק את התשובה של התלמיד. הציון, לאחר שנבדק, הוא עתק מהמטלה עצמה לתוך גיליון הציונים, כפי שאתם רואים, ונכתבה איזושהי הערה. שוב, הציונים בצבע חום הם ציונים אשר הוזנו בגיליון הציונים הסופי בצורה ישירה ולא בפעילות עצמה. כדי להזין ציונים בגיליון ציונים, יש להקליק על הפעלת עריכה. נוספות לנו אפשרויות, משבצות בהם ניתן להזין ציון. אני מקליק על המשבצת ומזין ציון כלשהו. ניתן להקליק ולהוסיף גם ציון בצורה יותר פרטנית. מוסתר, נעול, ציון סופי, עקיפה של ציון. במידה ורוצים לעקוף ציון אשר הוזן בצורה אוטומטית מהפעילות עצמה אל תוך גיליון הציונים הסופי. אני חוזר. לאחר שסיימתי לערוך את הציונים בצורה ידנית, יש להקליק על עדכון וכיבוי עריכה. שימו לב, הציונים עודכנו. בסרטון הדגמה זה אנו מעוניינים להציג אפשרות נוספת, והיא צבירה של מספר פעילויות יחדיו לציון אחד כללי. ראשית, אני מעביר את המטלה הזו לשתי המטלות האלו. קליק על הסט. אני רואה שהעברתי בטעות את מאגר התוצרים. אני מחזיר אותו למקום שלו ומעביר את המטלה. שימו לב, כעת שלושת המטלות נמצאות יחדיו, אחת אחרי השנייה. המטלה הזו מוסתרת, אני אפתח את העין, כעת היא מוצגת לתלמידים. ולענייננו, אני מוסיף קטגוריה חדשה. קראתי לה משימות מיוחדות, ושיטת הצבירה של הציונים, של הפעילויות בתוך הקטגוריה, היא ממוצע ציונים משוקלל. תמיד אפשר לעדכן את זה. הנה אני מזין פריטי ציון, שמירת שינויים. שימו לב, נוספה לי בצבע כחול, תת קטגוריה חדשה של ציון. אני מסמן את המטלות ובוחר להעביר אותם אל תוך הקטגוריה משימות מיוחדות. שייך. קטגוריות עבור, והן למעשה מחושבות כעת כציון אחד. אני יכול, למרות ההגדרות והערכים של הציון המרבי, של כל פעילות, של כל משימה
בפני עצמה, אני יכול לקבוע שהציון הכולל שלהם הוא 40 נקודות שמירת שינויים. כעת ניתן גם להעביר את את הקטגוריה עצמה לתחילת הדף. אני מקליק על הסט, העבר, ובוחר להעביר אותה מיד אחרי קבוצת הדיון. למעשה, כעת יש לנו ארבעה ציונים. הציון של קבוצת הדיון הכללית, הציון הכולל של כל קטגוריות המשימות, כולן מחושבות על פי הצבירה ממוצע ציונים משוקלל, מגיע לציון של 40%, שאלון ומאגר תוצרים. ארבעה ציונים בגיליון ציונים הסופי של הקורס. כך אספנו מספר פעילויות לתוך קטגוריה אחת, קבענו את שיטת הצבירה ומיקמנו אותה בגיליון הציונים הסופי של הקורס. כמובן ניתן לקבוע שיטת צבירה שונה מזו אשר קבענו לכלל הפעילויות. שמירת שינויים. כיצד יראה הקורס? דוח הציונים של הקורס, אני עובר לדוח. כעת אתם יכולים לראות קבוצת הדיונים, שלושת המטלות והציון הסופי שלהם. אני רואה שפה זה מופיע כאותיות, כדאי לעדכן את זה. קליק יצמצם לנו את כל הפעילויות, ולמעשה יש לנו כרגע קבוצת דיון כללית עם הציונים, סך הצבירה של משימות מיוחדות, כל הפעילויות השונות שהיו, שאלון ומאגר תוצרים. כביכול ארבעה פעילויות בקורס אחד. קליק לחשיפה ותצוגה מלאה של כל שלושת הפעילויות. תצוגה מורחבת, תציג עם הציון. אני חוזר ומעדכן אותו. תצוגה מצומצמת. עריכה. במקום סוג תצוגת ציון אות, אני אבחר ברירת מחדל אמיתי. רגע. ברירת מחדל אמיתי. שמירת שינויים. וחזרה לדוח הציונים של הקורס. שימו לב, כעת הציון הפך לציון מספרי ולא אותיות באנגלית. כך מוסיפים קטגוריה לגיליון הציונים. בברכה ובהצלחה.